טוב, זה כנראה רק בניתוח. מי סיפק לטל מעוז את המחוז? אני. אתה סגור את זה? יחזיר אליך את הפול הזה? אתה יודע כמה שנים לוקח לו לצלם? כן, למה? למה לא מחקת אותה מהרשימה? איזו רשימה? של הפולים. את צודקת? אני בוש ונחלם. זה נורא נעים למה שאתה עושה לי באוגן, דרך אגב. אני אתחיל לדאוג? כן, זה פשוט לא רוצה לרדת. מעולה. המאסטר בפעולה. רגע, אני אסלוחה, הייתי נרחצת, אני אוהבי מזמיים. רגע. תיזהר, אבל. אני מזהר. כן. חוץ מזה יש לך שתי אוזניים. לא, זה נורא בעיה, אני. רגע. אתה זאת, אתה בוש. טוב, תישאר לדעת שזה ייפול לבד. מה אתה רוצה? נעים? לא, זה לא נעים, זה אפילו מתחיל להציג כל הסיפור הזה שם. טוב, מה אני עושה? זה שתובך עם הדבק, זה דבק של גבי. רגע, אני מחלץ את הנקניקייה החוצה. טוב, הגיע... רגע, הנה מצאתי. הנה! איזה אנטריקוט. נהנית? 99. אני אומר לך...